看错。רגע, לא, חשבת שככה אני הולך להתחיל את הוולוג? לא, אני צריך קצת לחפור, תביאו לי קצת את הכמה שניות שלי. טוב חבר'ה, יש לי דיבור חשוב. שנייה. חבר'ה, סליחה על הפליקר מאחורה. יש לי דיבור חשוב בשבילכם. אני גיליתי ש-47% מהאנשים שצופים בי לא רשומים אליי. קשה לכם ללחוץ על הסובסקרייב האדום הזה, תהפכו אותו לאפור, תנו לו כמה גרופים כדי שהוא יהיה אפור. Smash subscribe. What are we gonna do? Smash subscribe. That's right. טוב, אני אוריד את זה כבר נראה מטורפם. כן, אני פשוט קצת נשרפתי קצת הרבה. כן, אז אני מנסה להשקיע, אני מנסה להביא לכם כמה שיותר תוכן, אני לא רוצה שתישארו חודשיים בלי תוכן כמו שהיה בזמן האחרון. אני מנסה באמת לחזור כמה שיותר, אני רוצה להיות איתכם, אני רוצה שתעזרו לי, ואני אראה לכם תוכן. זה סוג של הדדי, אם אני רואה שאתם ממש אוהבים את זה, אז אני מראה לכם את התוכן. מי שלא ראה בלילה לבן במבוז, הגענו ל-10,000 צפיות, זה יפה, ב-250 לייקים, זה וואו! כאילו, באמת, אתם מסוגלים לזה? רק, פשוט תירשמו. חוזרים לוולוג, הולכים לוולוג, בובום. זה אמור להיות יד שלמה, זה לא גו פרו. Папа! Запомните, это я вам контент запилил. Я. Тут Ламборд ставит мой инстаграм. Давай, делай. Вот благодаря мне ты сейчас берешь чуть больше раскачки и ты делаешь. Давай. גיל כל כך מעייף שאתה עושה אותו מיליון פעם והוא לא מצליח. הוא קשה. It was totally peaceful, as a place of absolute compassion.